נמשכת החקירה סביב פיגוע הדריסה בטיילת בתל אביב בערב שבת האחרון שבו דרס למוות מחבל מכפר קאסם תייר איטלקי. מצטרף אלינו חנן פרץ, מנהל סיירת הביטחון העירוני של עיריית תל אביב. שלום לך חנן. שלום, עד כמה שניתן אחרי המראות שראינו לפני. זה קשה, אבל נשתדל להתמודד עם המציאות שאנו כן, לא פשוט, לא פשוט בכלל. פיגוע עודף פיגוע. בוא נחזור לאותו פיגוע בטיילת בתל אביב בערב שבת. מה אתה שמעת מהאנשים שלך שהגיעו ככה לזירה בזמן האירוע? זהו, שהם היו בזירה, הם היו שם בהתרעננות קלה בתחנת הדלק שממש במרחק של 40 מטר מהתחנה לכיוון הגן התרחשה התאונה. שם ראו את הרכב ההפוך. השיטור העירוני שלנו שכולל שוטר וסייר ביטחון שלנו של העירייה, זה נקרא פקח מסייע, שהיו שם יחד עם עוד קצין משטרה שהיה שם, קצין תורן, ראו, שמעו בקשר, שמעו את הרעש, רצו מיד לכיוון הרכב במטרה לעזור, לטפל, חשבו שמדובר בתאונת דרכים. ככה תוך כדי שהם מגיעים הם מבינים שיש פה משהו שהוא לא רגיל, זאת לא תאונה רגילה. ובעוד הם מנסים לחלץ את המחבל, השוטר שנמצא עם הסייר שלי מזהה בזווית העין נשק. הוא מיד מנחה את הסייר שלי ללכת אחורנית, ובכלל את כל האזרחים שהיו שם, הסקרנים הרחיקו אותם, תפסו מה שנקרא צעד מוכן למגמה. וברגע שהחשוד יצא, הוא יצא מהרכב עם נשק שלטענת הסייר והשוטרים זיהו, לא היה הרבה ספק, והם כמובן... הם זיהו בעצם שהוא מנסה להושיט את היד לאיזשהו חפץ שהם מזהים אותו כמשהו שנראה כמו כלי נשק? אכן כך, הוא יצא מהרכב עם... חפץ שהם זיהו אותו כנשק, וברגע שהוא כיוון לכיוון שלהם, הם נטרלו אותו מיידית. רואים את זה כמובן גם בסרטונים שהופצו פה ברשתות. והמשטרה בעצם אומרת שהיא לא יכולה להפיץ את התמונות, כי אותו חפץ התפרק לחתיכות, כך תגובת המשטרה. אנחנו כעירייה פחות מעורים בחקירה שלאחר מכן. אני סומך על גורמי הביטחון שימצאו את החקירה כמה שיותר מהר. אני יכול רק לומר שלפחות מהתמונת מצב שלנו, אנחנו מבינים שמדובר באירוע על רקע לאומני, ולכן התגובה שלנו וגם המזל היה שהיינו שם. אני חייב לציין שאנחנו כבר תקופה לא קצרה די מתוחים, השיטור ובכלל יחידות נוספות של העירייה שלובשי מדים, בהנחיה של ראש העיר שלנו, אנחנו מתגברים את הנוכחות שלנו ואת הבולטות, בטח אחרי הפיגועים שהיו לנו בדיזינגוף רק לא מזמן, ולפני זה עוד פיגוע שהיה בדיזינגוף ועוד פיגוע שהיה. קיצור, אנחנו מבינים שתל אביב מבחינתם של אותם מפגעים נתעבים לא ירדה מהפרק, ולכן אנחנו באמת מתחנו את עצמנו לאור כל המתיחות וההתראות. אני חייב לציין שאנחנו עושים את זה יחד ובשיתוף פעולה הדוק עם המשטרה. למעשה השיטור העירוני בתל אביב הוא שיטור עירוני חזק גדול שעובד באמת בצמוד למשטרה. ושוב, אני יותר משמח שהיינו שם בשביל לעצור את האירוע ולא לגרום לו להחמיר. כדי להגיב במהירות, כן. חנן פרץ, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה.